כשהצבא בעצם היה כאן להקה צבאית אחת גדולה, ופסטיבלים נערכו פה, שלוש פעמים בשנה, או ארבע, או חמש, בלי עין הרע. פעם, כשעוד התרבות הייתה נר לרגלינו בכל המובנים, ושירים היו פה, אך, איזה שירים, להיט רדף להיט. סיבה למסיבה, מצד הפזמון, פסטיבל וסגנון, מקום ראשון, והופ וטופ ושופ ורוק, ורבקה מיכאלי בירוק. יכול להיות שזה נגמר, יכול להיות שזה נגמר. מה אתם אומרים, נגמר? לא שומע, נגמר? נגמר או לא? זאת אומרת שאתם אופטימיים.
יפה. אהבה, תקווה ואופטימיות הובילו את הזמר הישראלי לאורך השנים. וגם אנחנו מאוד אופטימיים, גם לנו נדמה שעוד מעט תיפתח הדלת, ייעלמו העננים, תעלה השמש ואור חדש יאיר לנו פנים. זה שיר שפתחנו איתו את המופע, ואת השיר הזה כתבתי ביחד עם דובה לאיציק, גיטרה אקוסטית. אבל אל תטעו, גבירותיי ורבותיי, השירים האלה נכתבו הרבה לפני, שבארץ שלנו שלטו רק שתי זמרות. יפה ארגוני. זוכרים? ושמולי קראוס ואריק איינשטיין ששרו חלונות הגבוהים ב-1967 עם תקליט אחד ויחיד. בואו נזכר. האהבות שלי, הראשונות שלי, אותן אזכור לעולם. המתוקות שלי, הראשונות שלי, היו יפות מכולן. האהבה הראשונה, היא נגמרה ואיננה, איננה. היו ימים שלי, ימים חמים שלי, איזה נאיביות הייתה בשירים של פעם.
נכון? ולא רק בשירים של פעם, גם בסרטים הישראלים. אני מאוד אהבתי קולו הישראלי. אני מאוד אהבתי קולו הישראלי. יש סרט אחד שראיתי אותו 7 פעמים, זה סרט על שוטר מרוקאי. מה אתה עושה במיטה שלי? מילא אני מוכרח ואתה. אז אשתו אומרת לו, אל תאבין נושא, איפה היית? גבירותיי ורבותיי, בואו נתרגש יחד ונצדיע לשחקן שייקה אופיר, זיכרונו לברכה. ומתוך הסרט, השוטר אזולאי, הנה הבלדה לשוטר אזולאי. פרסומות בקולנוע, איזה פרסומות היו בקולנוע, אה? זוכרים? כל אישה יודעת למה, כל אישה אוהבת? אמה. ננס, ננס אל המטבח, נכנע, עושה לך, טוב, עושה לך. כל אישה קנתה את העניין הזה לבדוק אם זה אמיתי. נכון? איך זה הלך? ננס, ננס אל המטבח, נכנע, עושה לך, טוב, עושה לך. מי נזוכרים? אתה רואה? 1975 הייתה שייכת לגידי גור ולא נולד של דני סנדרסון, אפרים שמיר, יוני רכטר, כפר, בואו נזכר! זה מה שקרה, שמתחיל החיים, ירדתי הפירד, ירדו לי כולם, גם הפיר הזה שם ונעלמתי.
אותם בסדר כל יומיים. אבל יום אחד נגרם, עדיין נגרם, חיפש את הרפיים לעלות. במקום שהם היו, הגביים נשארו, שסיפרו לו את הכל בהיגיון. שמנגן גיטרה חשמלי, הוא כותב והוא מלחין והוא שר והוא מוציא תקליט חדש בקרוב וקוראים לו איתי זנגין. מאחורי כלי הקשה עוזי גזית. רוצים לצלם אותנו, בואו אחת ולתמיד נגמור עם העניין הזה. תרסי, כן? עוזי, בבקשה. צלמים, זה הזמן, בבקשה. רק תגידו, אנחנו עושים לו חזרות. אבל לפני זה הייתה לתוכנית טלוויזיה בערוץ אחד, אז, כשהתרבות עוד הייתה נר לרגלינו, והזמינה את כל אומני ישראל, ואני בתור ילד ישבתי בסלון, ראיתי את כל אומני ישראל מגיעים לשר לשרון באותה תוכנית. זה נחרט לי ככה בזיכרון. הערב הזה ברשותכם, רוצה לעבור על כמה מהאומנים שהגיעו לשר לשרון באותה תוכנית ושרו לקח. הראשון היה זמר משכמו ומעלה, שאיבדנו לפני שנה בערך, אריק איינשטיין, עלה לבמה ושר לקח.
תגידי מה את מתכוונת השתיקה של הפועל איזה יום עצור שלא שמידה את האוויר ואי הבצרה זו תמיד מקשיב ולמה רק איתי יוצא להרים יהיו אחד כזה שזו לא יעלים והוא לא אוהב אותך אני לא אוהב אותו אבל האבא שלי לא אוהב אצבעות שלי, רגליים שלי, עולה לי, עולה לי, עולה לי ולא יורד לי. איי, איי, איי. זה שירים לירים, לירים. כל מילה לירה. אך, הזמנו השתרים. לא, עכשיו אני לא מושיב. את מסתכלת עליי העיניים שלך שני תבורי, אני לא מושיב עכשיו. אני נמצא גיטרה חשמלית איתי זקי גיטרה אקוסטית טובה לאיצי כלי הקשה עוזי גזי זה יותר גבוהי אני רוצה להגיד לכם ככה קודם כל אני לא יוצא כוכב נולד ולא דה וויס ולא אקס פקטור ולא הפח הגדול האח הגדול אני ראובן ארז אומר לכם תודה על ההזדמנות שנתתם לי לשיר לכבודכם התייצגנו בגאווה כי אהבנו מאוד את המדינה גם אני אהבתי מאוד את המדינה מאוד וב-1985 הייתה לי הזכות לעמוד על במה בבנייני האומה ולשיר שיר אהבה לארץ ישראל. השיר הזה נקרא שורשי. בבקשה. שורשי אם תשאלי לי אם צעירים אינם היום או עתיקים
שורשים, אנא הביני. החתיקים הם מאוד גם מצקים. זהו זה הזמן, שורשים דרכי אבות, שורשים כל השבטים, כל שירי דוד עכשיו הם שורשים. שורשי מבית שלמה, שורשי בנביאים, שורשי בירושלים, וזהרים. תודה רבה לאריק הצלם, לשאר הצלמים, לאוזי, לשאר הצלמים. תודה רבה לוורדי בר שארגן את הערב הזה. תודה רבה לכל האומנים שהיו כאן הערב. לאיתי זנגי על הגיטרה, אוזי גזין, פרקשן, גיטרה אקוסטית, דובל איצי, אני רובר ארז, אומר לכם שנה אזרחית טובה, ולהתראות בהופעה הבאה. פתח דלת, יעלו העננים. עוד מעט תעלה השמש, אור חדש לך יאיר פנים. Yeah!